טוב, אהלן, ערב טוב. האמת היא שכולם מחפשים את היוניקורן הבא. אני מניח שגם כל מי שנמצא כאן את ההמצאה הזאת, שאף אחד לא חשב עליה קודם, או שאף אחד לא הצליח להפוך אותה למציאות עד עכשיו. אז מה הופך חברה ליוניקורן? מה גורם לחברה להשקיע בסטארט-אפ? איך מושכים תשומת לב של משקיעים, ומה הופך השקעה לכדאית ולאטרקטיבית? כדי לענות על השאלות האלה, אני רוצה להזמין את יעל ויזל, שמכרה את סטארט-אפ האופנה של הזיקית לוולמארט, ככה אומרים, בהרבה מיליונים של דולרים לפי השמועות, יעל, אני לא אעשה לך עין, ואת חגי שרייבר, מנהל ההשקעות הראשי בחברת הפניקס. בואו חברים, תצטרפו אליי. אהלן, ערב טוב. ערב טוב. אתה מתרגש בטירוף, אז רגע נתחיל עם יעל. לא יודע מה אתה מתרגש, אתה מנהל כל כך הרבה כסף, אתה הביטוח שלי, אם אתה מתרגש מה אני אגיד? בינתיים אני בסדר. אוקיי, בסדר, אתה אומר, אני... מחכה לשאלות שלך. חפש פה רופא תכף. טוב, יעל, תגידי. כשמסתכלים, באים אלייך אנשים, הרי כולם אומרים, ושואלים את איך עשית את זה? הרי כאילו רעיון נורא פשוט. סוף להסתכל על המחשב, לדעת איך בגד ייראה עליי, נכון? תשמע, זה החלום הרטוב של כולנו מגיל אפס פחות או יותר. אני אגלה לך שבדיוק פה בחוץ, אחת החברות מהאקוסיסטמה אמרה, יעל הצמל לנחישות, נכון? ואני חושבת שזאת התשובה. בסוף זה לא מסע נוצץ, וזה לא מסע קצר, זה מסע של עבודה ימים ולילות, חודשים ושנים, סיזיפי הרבה פעמים, מלא עליות, המון מורדות, אתה מרגיל את עצמך אף פעם לא לשמוח יותר מדי ולא להתאכזב יותר מדי. אבל אין חוקיות, את יודעת, יש כאלה שעושים את זה נורא מהר, ויש כאלה שעושים את זה נורא לאט, ויש כאלה שבאים רעיון מופלא ולא עושים את זה, ואז בא מישהו אחר וכותף להם את הפרי ועושה את זה ברגע. אין באמת חוקיות לדבר הזה. ממש ככה, ואני חושבת שזה אחד הדברים המעניינים והמאתגרים במסלול היזמי. אנחנו תמיד עושים פי עשר כדי להצליח אולי באפיק אחד. אנחנו כותבים את הסיפור של חיינו, אנחנו ככה כובשים את הדרך. יש כישלונות בדרך, אבל צריך להמשיך, להמשיך ולהאמין ולהמשיך. אז אם אני מבקש ממך בנגיעה בחצי דקה את העשה ואל תעשה? או עשי ואל תעשי. אז נתחיל מהעשה. עשה, אולי זה נשמע ילדותי, אבל זאת האמת. תהיה מאוהב במה שאתה עושה. אתה צריך לקום בבוקר, לפעמים אחרי כאלה אכזבות, וללכת שוב למשרד, ולסחוף אחריך שוב את כל הצוות, ולהלהיב מחדש, אתה חייב לאהוב את מה שאתה עושה כל כך, בכל נימי נפשך. אל תעשה, לא הולכים ליזמות, כמה שזה נשמע אולי מוזר, לא בשביל הכסף. אתה רוצה להתעשר? לך תהיה שכיר בכיר. רוב הסיכויים שתגיע לשם הרבה יותר. אתה רוצה לשנות משהו בעולם, אתה רוצה להגדיר משהו מחדש, אתה רוצה להטביע איזשהו חותם, יזמות היא בשבילך, כי מקסימום ניסית, ואולי גם הצלחת. טוב, חגי, תגיד, איך בוחרים במה להשקיע, במי להשקיע? אני אשאל אותך את זה, אני אתגר אותך. לו יעל הייתה באה אליך עם זיקית לפני 5 שנים, היית משקיע בה? דבר ראשון, אנחנו בדרך כלל משקיעים בשלבים הרבה יותר מאוחרים. אנחנו מנהלים המון כסף, אנחנו צריכים בסוף לעשות השקעות שהן עושות אימפקט, עושות איזשהו שינוי. ואנחנו לא יכולים, יש לנו מספר אנשים מצומצם, ובדרך כלל אנחנו מנסים להשקיע הרבה עשרות מיליוני דולרים בכל השקעה. אנחנו מחפשים את השלבים קצת יותר מאוחרים. זה בדרך כלל לא של משקיע, אגב. רגע, וכשאתה בא בשלבים היותר מאוחרים, מה אתה מחפש? מה לראות תזרים, לראות עסקאות, לראות עתיד? אז אני חושב שאנחנו מחפשים כמה דברים. אף אנחנו מחפשים שהחברה תעסוק בתחום שנהנה ממגמות ארוכות טווח, שהוא כל הטקים האלה, הפודטק, הביוטק, הפינטק, האוטוטק, כל הדברים האלה זה באזוורד שנולדו מזה שבעצם זה מגמות ארוכות טווח. ואתה משקיע ואתה לא יכול להיפטר מההשקעה כל כך מהר, כי השקעה לא סחירה, אתה צריך להיות די בטוח שהטרנד הזה הוא התחל למשך מספר שנים. דבר שני, ופה זה כן מתחבר, אני חושב שזה פשוט הצוות. בהתחלה היזמים הם לבד, הם צריכים להיות קצת נון-קונפורמיסטים, צריכים להיות יצירתיים, מאוד מאוד חוצפנים, אבל יש איזשהו שלב שהם צריכים כבר להיות הרבה יותר ממוסדים, לדעת לבנות צוות חזק בנוסף אליהם ולשחרר. ולכמה חברות, כמה אתה אומר כן מתוך מה שבא אליך? באיזה אחוזים? אני חושב שהראו לי, הנתון האחרון שראיתי שהוא בסביבות בין 10% ל-15% ממה שאנחנו רואים ובודקים קצת יותר לעומק,
בסוף מבשיל ומתקדם למשהו שהוא השקעה. את יודעת, יהיה לחלום של כולם תמיד היה לעשות אקזיט. זאת אומרת, יודעת, עשו על זה סדרות בטלוויזיה וכולי, מאז ICQ ועד היום, כולם חיפשו לעשות אקזיט. בשנים האחרונות, נדמה, אולי אני טועה, שכולם רוצים לעשות ביזנס. זאת אומרת, פתאום הולכים להנפקות, והמגמות הן יותר ארוכות, וכולם, את יודעת, גיל שווייד פה. מישהו שאני מניח שהיה יכול למכור 5,000 פעם לאורך הדרך, והוא נשאר בחברה שלו ואמר, אני רוצה לעשות ביזנס, אני לא רוצה לעשות אקזיט. את בכל זאת עשית אקזיט. נכון, אני מתנצלת, מכרתי את החברה, אבל אני חושבת שהאקוסיסטמה גדלה מאוד יפה. זה חלק מסימני ההתבגרות. אם פעם היית מגייס סכום מאוד קטן ורץ למכור כשאתה מאוד צעיר, אחרי ראונד A, אולי לפני ראונד B, היום החברות מצליחות לתפוס מומנטום, לצמוח, למכור גם מהארץ וליצור עסקאות מאוד גדולות, והשווים עולים, ופתאום אין כמעט מי שיקנה אותך. כשהשווי שלך הוא מיליארדים, כמות הרוכשים הפוטנציאליים היא מאוד מצומצמת. זיקית היא חברה שאולי קצת מהגל הראשון, גייסנו, צמחנו, פיתחנו טכנולוגיה שמאוד ייחודית, והיא גם טכנולוגיית קצת נשק יום הדין, שאם יש אותה לשחקן אחד, אין לשחקן אחר, ולכן קלאסי ששחקן כל כך גדול כמו וולמארט. אבל לא דגדג לכם באצבעות להשתלט על היקום? להיות, להיות השולטים, הדומיננטים, שכולם יקנו דרככם? כן, נעשה את זה דרך וולמארט עכשיו. אבל כן, אולי בחברה הבאה. תגידי, איך משכנעים משקיעים להשקיע בך? כשישבתי עם וולמארט, אני מניח גם עם אחרים לאורך הדרך. מה אמרת, מה לא אמרת? אז אני חושבת שחגי נגע בנקודה והיא באמת החשובה ביותר. קודם כל הצוות. הצוות צריך להיות capable וקשיר לבצע את המשימה. צוות מגוון עם זרוע אחת טכנולוגית, עסקית, מוצרית. הדבר השני הוא חזון גדול. חזון מעניין. חזון שאם היית ככה, שאתה מרגיש שזהו, זה יקרה. או אתה תוציא אותו לפועל, או אדם אחר. המשקיע צריך להרגיש שאתה השותף שלו להגשמת הדבר הגדול הבא. אסור לבוא עם חלום קטן. צריך לחלום בגדול, וצריך להראות שיש תוכנית פעולה להוצאת החלום הזה לפועל, ושיש גם מוכנות לקחת סיכון. לא לבוא כשעובדים בעוד עבודה, לבוא כשכבר יש איזשהו זמן בתוך השטח, איזשהו טרקינג, וזהו, ורצינות, פשוט רצינות, רצינות ורצינות ורצינות. אז חגי, אתה יודע, דיברנו על אקזיט מול ביזנס, מה אתם מעדיפים כמשקיעים, לראות כמה שיותר מהר את הכסף חוזר ובגדול, או להסתכל ארוך טווח ולהגיד, טוב לי לתזרים, טוב לי להיות שותף של הדבר הגדול הזה לאורך שנים? אנחנו מקווים לראות את זה, אנחנו מצפים לרע ומקווים לטוב. אנחנו, גם אנחנו רואים את מה שקורה בשוק, ואת מה שקורה בשוק זה לפעמים בשבילנו הזדמנות למכור ולא רק לקנות. אז אנחנו מתכננים לשבת בטח 3-4-5 שנים, לפעמים יש דברים שנראים pre-IPO, זה דברים לטווח יותר קצר, אבל לרוב זה למספר שנים טובות. ובואו נדבר מילה על, על הבאזוורד הכי גדולה ב, של האנשים שמסתובבים פה, ספאק. סוף ראינו, אתה יודע, גיוסים מטורפים בחודשים האחרונים, ואז ירידה לא נעימה של חלק מהחברות בהרבה מאוד אחוזים שאני לא יודע מה היא אומרת, אבל אני מניח שזה קצת מרעיד כמה כיסאות, בטח של משקיעים. ספאק בסוף זה כלי, זה כלי שמעביר חברה מהמצב, ממצב צבירה פרטי לציבורי, ועושה את זה בצורה מהירה, וראינו פה יזמים שהם רוצים את המהירות הזאת, ויש חברות שזה מתאים להם. כמו כל דבר בעולם, יש ספאקים טובים, בינוניים וגרועים, ואנחנו מנסים למצוא, גם פה אנחנו מאוד בוררים, ומנסים למצוא את הטובים ביותר. בסביבות 10% מהספאקים אנחנו משתתפים בהנפקות שלהם, בפייפים שלהם, אנחנו ספונסרים של חלק, חלק מהספאקים, מה שמשפר את המצב שלנו. בסוף חברה טובה, היא תגיע לשוק והיא תיסחר כאילו היא לא הייתה ספאק. ומה היתרון, סליחה שאני נותן לך את הבמה לעשות ליחסי ציבור, מה היתרון בכם מול מיליארד קרנות השקעות אחרות שמסתובבות? א', לפעמים אנחנו לא מפריעים, וזה גם יתרון. דבר שני, אני חושב שאנחנו יודעים בצורה די מהירה, בגלל הנטוורקינג שלנו, אנחנו עובדים עם כל הקרנות, עם כל האנשים, יש לנו אנשים מדיסציפלינות שונות, ואנחנו יכולים מהר מאוד לגבש איזושהי דעה על השקעה בכל תחום ותחום, אם היא מעניינת אותנו, אם היא לא מעניינת אותנו, אם הפרופיל שלה שווה את הסיכון. ו-
ואת זה אנחנו יודעים לעשות מהר וטוב. יעל, משפט אחרון שלך. לא להפסיק לחלום, לא להפסיק לעבוד, ואין תחום שאי אפשר להצליח בו. אם יש צורך ויש תשוקה ויש דרך, כל רעיון יכול להפוך למציאות. יפה, יעל ויזל, חגי שרייבר, תודה רבה לשניכם. תודה. אני...